בפרק הזה אני אסביר לכם איך מוצאים מרחק נקודה מישר בוקטור האלגברי. יש לנו כאן את הישר L1 שמתחיל בנקודה 3 מינוס 4, 5 ועוד כיוון וקטור T10, 6, 4. ויש לנו את הנקודה A שהיא מחוץ לקו הזה, 5 10, ואנחנו רוצים למצוא מרחק נקודה מישר. עכשיו, כשאנחנו מחפשים מרחק נקודה מישר, הדרך הכי קצרה היא כאשר אנחנו מעבירים אנך. אנך זה הדרך הכי קצרה מכיוון שכל אלכסון שאנחנו נעביר כאן, אם תסתכלו זה כמו משולש ישר זווית, ותמיד הד... הניצב יותר קצר מהיתר. אז 90 מעלות זאת תמיד הדרך הכי קצרה מנקודה לישר, אז אנחנו רוצים שיהיה כאן 90 מעלות, וכאן זה בעצם המפתח שלנו. אנחנו יודעים שהמכפלה הסקלרית של שני וקטורים מונחים תמיד יוצאים אפס. אז אם אנחנו נצליח להביע את הוקטור AB ולהכפיל אותו בוקטור הכיוון של הישר L, אז אנחנו יודעים שזה יהיה שווה ל-0. אז בואו קודם כל נציג את הנקודה b כאיזושהי נקודה כללית. נקודה כללית ל-b תהיה 3 ועוד 10t, מינוס 4 ועוד 6t, ו-5 ועוד 4t. זאת הנקודה הכללית של b. ואם אנחנו רוצים להביע את הוקטור a b, אז אנחנו יודעים שהוקטור a b יהיה... זה פחות זה, כלומר x פחות x, אז 10t ו-3 פחות 5 זה מינוס 2, 6t מינוס 4 מינוס 2 זה מינוס 6, 4t ועוד 5 פחות 10 זה מינוס 5. אז יש לנו עכשיו את הוקטור a,b, ואנחנו יודעים שוקטור הכיוון של a,b, ואנחנו נדבר על כל הדרכים בעצם שאנחנו יכולים Euh, בעצם למצוא את המרחק נקודה מהשאר, אבל בעיקרון המרחק נקודה מהשאר יהיה distance של הדבר הזה. אז, אבל קודם כל אנחנו צריכים למצוא את הנקודה b. אז יש לנו את הוקטור AB ואנחנו יודעים שאם אנחנו ניקח את הוקטור AB 10t מינוס 2, 6t מינוס 6, 4t מינוס 5, ונכפיל אותו ב-1064, אנחנו צריכים לקבל 0. כי המכפלה הסקלרית של וקטורים המונחים זה לזה, יוצאת 0. אז בואו נכפיל 10 t מינוס 2 כפול 10 זה 100 t מינוס 20 ועוד 6 t מינוס 6 כפול 6 זה 36 t מינוס 36 ועוד 4 t מינוס 5 כפול 4 זה 16 t מינוס 20. אוקיי, אז יש לנו כאן 100 ועוד 36 ועוד 16 זה 152 t. מינוס 20 מינוס 40 מינוס 76 שווה ל-0, 152T שווה 76, ו-70 ועוד 70, 76 כפול 2 זה 152, ולכן ה-T הוא חצי. כלומר, אנחנו יודעים שהמכפלה הסקלרית, כאשר ה-T שווה חצי, היא 0. אז זה בדיוק המצב ש-AB יהיה מונח, אז אנחנו יכולים למצוא את הנקודה B. הנקודה B תהיה 3 ועוד 10 כפול חצי, אני מציב 10 כפול חצי זה 5 זה 8. 6 כפול חצי זה 3, אז מינוס 4 ועוד 3 זה מינוס 1, וכאן התיוב חצי עוד פעם, אז זה 2 ועוד 5, זה יוצא 7, ומצאנו את הנקודה b. יופי, אז יש לנו את הנקודה b, ועכשיו מה שאנחנו יכולים לעשות זה בעצם דיסטנס לנקודות a,b. אז הדיסטנס distance של a,b, אנחנו נחשב פעם אחת את ה-x עם פעם אחת את ה-y, 8 פחות 5 בריבוע, x פחות x בריבוע, y פחות y בריבוע. z פחות z בריבוע, זה יוצא כאן, 3 בריבוע ועוד 3 בריבוע ועוד, עוד פעם מינוס 3 בריבוע זה 3 בריבוע, קיצר קיבלנו שורש 27. אז יש לנו דרך אחת בעצם אה, לחשב את המרחק. עכשיו גם יש לנו דרך יצירתית שאנחנו יכולים בעצם לבנות בעיית קיצון, הרי אנחנו למדנו בעיית קיצון בשנה הקודמת. אז אנחנו כן יכולים לעשות אה, בעיית קיצון ובעצם לבנות פונקציה חדשה. ואנחנו רוצים שהאורך של הפונקציה הזאת, היא פונקציית a, b, יהיה מינימלי. אז בעצם אנחנו נעשה distance ואנחנו יודעים לחשב אורך של וקטור. אורך של וקטור זה a בריבוע ועוד b בריבוע ועוד c בריבוע. נניח שזה a זה b וזה c. אז אנחנו יודעים שזה בעצם 10t 2 בריבוע, ועוד 6t 6 בריבוע. אני אישית פחות מתחבר לדרך הזאת, אבל בכל זאת אני אראה לכם אותה, 4t 5 בריבוע. אז בעצם בניתי פונקציה. שמחשבת את הגודל של a,b, ואנחנו רוצים את האורך המינימלי. שבמצב שהאורך הוא מינימלי, זה אומר שהישר ממונח, אז זה בדיוק מה שיתאים לנו. רק נשנה את זה ל-f של t. יופי, אז בואו נפתח סוגריים, נעשה קצת כפל מקוצר, טיפה עבודה שחורה, אני עושה כפל מקוצר להכל, 100 t בריבוע, מינוס 40 t ועוד 4, ועוד, אני עכשיו פותח את הסוגריים האלה, ועוד ראשון בריבוע, זה כפול זה כפול זה. מינוס 72 t ועוד זה בריבוע ואני עכשיו פותח את הסוגריים האחרונות, 16 t בריבוע מינוס 40 t ועוד 25. יופי בואו נעשה פה כאן סידור, 100 t בריבוע ועוד 36 t בריבוע ועוד 16 t בריבוע, זה 152 t בריבוע, מינוס 40 t, נעשה קצת מחשבון מינוס 40, מינוס 72, מינוס 40, מינוס 72, מינוס 40, זה יוצא מינוס 152T. המספרים האלה פחות רלוונטיים, אתם תכף תראו, זה יוצא אה, 25 ועוד 4 ועוד 36, זה יוצא 65, אבל זה לא מעניין אותנו. כי עכשיו שאני אגזור, תראו מה קורה. שתיים, הרי אנחנו עושים חלקי פעמיים השורש. פעמיים השורש במכנה, 152T בריבוע. עכשיו במונה זה החלק שמעניין אותנו, כאן אנחנו נקבל, אנחנו מורידים את השתיים קדימה, הרי הנגזרת זה במונה, אז זה יוצא 254T מינוס 152. וכשאנחנו נשווה את הנגזרת של הגודל לאפס, שימו לב, בנינו כאן בעיית קיצון שבעצם מחשבת את הגודל, ואנחנו רוצים את הגודל המינימלי, אז גזרנו את הפונקציה. ועכשיו הגע, אנחנו משווים לאפס, אז המכנה נעלם. העברנו את ה-152 אגף, ועוד פעם תשע וחצי. עכשיו, כמובן שאם אנחנו מתייחסים לזה כאל בעיית קיצון, אנחנו עדיין צריכים לעשות אה, טבלה של תחומי עלייה וירידה. יופי, אז אם אנחנו נסכם את זה, אנחנו, אם אנחנו רוצים בעצם למצוא מרחק נקודה מישר, המפתח הוא בעצם לעשות distance, לחשב את המרחק, אבל אנחנו גם מבינים שהמרחק זו תמיד הדרך הכי קצרה. מנקודה לישר, כלומר זה חייב לבוא בענך, ואם זה חייב לבוא כענך, אז אנחנו יודעים שהמכפלה הסקלרית תמיד תצא אפס בין הכיוון של הישר לבין הכיוון של הוקטור שנבנה.